1914. 1914 זה בערך 10 שנים וחודש אחרי שהאחים רייט התרוממו פעם ראשונה מהאדמה. אתם יודעים כמה הם טסו? 40 מטר. 40 מטר. אז קצב ההתקדמות של המדע באותה תקופה לא היה כמו היום, שזה ככה כמעט אנכי. לאט לאט התקדמו. והיו בעולם 3 מעצמות, אולי 4, שעסקו בתעופה. תעופה, כן, צריך להגיד בחשבון. הילדים שלנו היום עושים טיירות יותר חזקות מהאווירון הזה. הצרפתים, הבריטים, הגרמנים והטורקים העות'מאנים. עכשיו, לא הייתה שום התוועדות והחלטה שהולכים לעשות התחרות מי יטוס יותר רחוק, מי יטוס יותר גבוה, מי יטוס יותר מהר. לא, לא הייתה, אבל בפועל זה מה שהיה. ושוב, אנחנו נחזור לאותם ימים ראשונים, למטוסים שטסו כאן, למטוס הזה שנפל כאן, מטוס מדגם בלריו 11, זה דגם צרפתי, וטווח הטיסה של המטוס הזה היה בסביבות 350 קילומטר. זאת אומרת, כל 350 קילומטר צריך לנחות ולתדלק. עכשיו, אין שדות תעופה. נוסעת עגלה עם 2 סוסים, או אולי אפילו ממונעת כבר, עם כמה חביות, המטוס נוחת באיזה שדה, על איזה דרך, ממלאים, אתם יודעים, פומפה ביד, וממשיך לטוס. המהירות של הטיסה היא בערך 120, 130 קמ"ש. יש פה אחד שנוסע ככה באוטו? כשהוא עייף. כשהוא עייף, כן. אז זאת אומרת, צריך להבין שאנחנו ממש בראשיתה של הטיסה. הצרפתים הגיעו לארץ ישראל ראשונים. ב-31 בדצמבר 2013 הם נחתו בירושלים. הטורקים, איך זה יכול להיות, העליבו אותם. אז הם ארגנו טיסה של 2 מטוסים שיצאו מאיסטנבול, טסו מאיסטנבול לאסיה הקטנה. כל פעם אני לא אפרט את המקומות שהם נחתו, זה לא כל כך חשוב. אבל מה שחשוב זה שהם חצו את הרי הטאורוס. המטוס הזה, אין בו מטאורולוגיה, אין בו רדיו, אין בו שום דבר, כלום. אין מסכות חמצן. יושב בן אדם עם כובע על הפנים, עם משקפיים, וצריך לעבור את הטאורוס, 4.5 קילומטר גובה. אין חמצן. זאת אומרת שהם היו, אני אומר, או אמיצים מאוד, או טיפשים. הערכה שלי כמובן שיש קצת מזה וקצת מזה. והם הגיעו ללבנון, לביירות, עשו להם קבלת פנים, תקנו את המטוס בכל מקום שנחתו. המטוס היה, תסתכלו אחר כך על האנדרטה, יש שם בפינה השמאלית למטה, יש ציור של המטוס, גלגלים של אופניים. תקנו, טסו לדמשק, הגיעו לדמשק, המטוס השני שהיה רפרודוסון, גם כן מטוס צרפתי, היה לו תקלה יותר גדולה, ולבלריו הייתה תקלה קטנה, אז תקנו, ולמחרת הוא טס לירושלים. עכשיו, הטיסה הייתה ב-27 בפברואר 1914, כאשר צריך להבין בחשבון שבפברואר, בחורף פה, אתם באתם, תפסתם את אלוהים, אתם יודעים איפה. אם הייתם באים שעתיים קודם, אי אפשר היה לשבת פה כמעט. הייתה פה רוח מזרחית חזקה, בתקופה הזאת היא עוד חמה, בכלל ג'הנם, אבל לאט לאט היא מתקררת, וזו רוח נורא חזקה.
שרקיה? השרקיה, בדיוק. פעם שבוע כשהיינו הייתה רוח איומה, אני זוכרת. כן, כן. פעם שבוע היינו רוח. ואז המטוס הזה, כשהוא גם ככה לא היה מי יודע מה, הגיע פה למצוק, בדרכו לירושלים, כשבירושלים חיכו לו הקהילה בשדה הנחיתה, היום זה שכונת תלפיות, חיכו לו, והמטוס לא הגיע. פה, במקום הזה, הוא נתקל ברוח בשרקיה, כנפיים התחילו לרטוט, ומכיוון שהם היו מחוברות עם בורג אחד מתחת לתא הטייס, הבורג נשבר, כנפיים התקפלו, מה לעשות, אווירון בלי כנפיים? לא יודע למה. והוא נפל כאן. שפת הים ממש פה מתחתנו היה כפר שנקרא סמרה. סמרה זה היה כפר של אריסים של בעלי הקרקע. בעלי הקרקע פה היו דרך אגב הבאיים. עבדול בהר, מנהיג של הקרקע. הם בחיים שלהם לא ראו משהו נופל מהשמיים עם כזה רעש כמו שהיה פה, כי המנוע עבד. והם ראו שזה פגע פה, רצו הנה, ראו את הסמלים של האימפריה העות'מאנית ואת הגופות של הטייסים, רצו לצמח, טלגרמה לקיימקם בטבריה, הוא לקח סירה, בא לצמח, כל הסיפור לא משנה, וכמובן הודיע לדמשק, שהייתה בירת הווילאיה, המחוז שלנו פה, אנחנו כולנו דרך אגב טורקיה. מווינה ועד הודו, כולנו טורקיה, אימפריה עות'מאנית. והגיע הנה, ראה, לא חשוב, למחרת, עוד יום, הגיעה רכבת, אותה רכבת העמק המפורסמת שירדה מהמסילה שהנחה מאיסטנבול למכה, סעיף לחיפה, ירדה רכבת לצמח, עם תזמורת ועם כל האביזרים שצריך לטקס, אספו את גופות הטייסים, בטקס מאוד חגיגי, וקברו אותם בדמשק, במסגד סלאח א-דין, על יד הקבר של סלאח א-דין. יש לי תמונות של המצבות שלהם. אני לא צילמתי, עוד לא הייתי שם. אבל חברים צילמו, ומי שמבין את המשמעות של מוסלמי להיקבר על יד סלאח א-דין, זה שגירש את הכופרים הנוצרים מארץ ישראל, פה לא רחוק, בקרב כרמל חיפה. מבין איזה כבוד גדול נתנו להם.